מאשן ואין לו עבודה מסכן הוא לא בוטה רק מתפתה בכל פעם שרואה אתכן הוא לא יודע למה זה מגיע לו ואיך תמיד הכל זה בגללו כבר חשב לראות רופא הוא לא מבין איפה הוא טועה להתמודד אז נופל ומתמודד הוא לא יודע למה זה מגיע לו ואיך תמיד הכל זה בגללו כבר חשב לראות רופא הוא לא מבין איפה הוא טועה בנות בנות מה אתן רוצות איך אותו אתן מבלבלות תגידו כן תגידו לא תראו מסכן מה אתן רוצות